שלום לכל מי שצופה בסרטון שלי בראצ'ט גלדיאטור. המנחה של היום זה כפיר גבעל. רגע צריך חושך. בואו נראה אם זה עובד עכשיו. היום אני אראה לכם דברים, איך עוברים שלבים. אתם תעתיקו ממני אם יש לכם ואתם מתקשים. אלה כל הראשים שהצלחתי להשיג, כמו זה או זה או זה. אלה המדים של השומרים, כמו זה, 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 או זה, או זה, או זה, או זה, וזה, וזה, בלה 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 בלה. אוקיי. ויש בזה גם נשקים, אני עכשיו במפקדה. ואם עברתם כמה שלבים ויש סרטון של הבוס, אז תקשיבו לי. יש לכם קלף שמראה לכם מה היכולות שלו. אז תראו בעצמכם, אני אראה לכם הרגע. חכו, הנה. האיש הזה, עכשיו נראה בלה בלה בלה, היכולות. וזה הדברים שיהיה אפשר לקנות. נקנה את זה. טוב, כמו שאמרתי, כאן זו המפקדה שלי, וכל מה שקורה כשנופלים, כלום. אלה כל מה שהם השיגו במשחק הראשון שלי. חכו רגע. אלה כל מה שהשומרים שלי השיגו במשחק הראשון שלי. הדברים חזקים מאוד. ולאביזרים שלי, תלבושת, מפתח שוודי למכות, נעלי מגנט ונעלי סילון. אני אראה לכם איך עובדים נעלי סילון. טוב, ככה עובד נעלי סילון. לא כל אחד יקבל מפתח שוודי אש, זה רק מפני שאני שדרגתי. וכל מי שלא מכיר משחקים של ראצ'ט וקלנק כמו ראצ'ט גלדיאטור, זה קלנק, מה שאני זה ראצ'ט. אתם יכולים אפילו לעשות דבר כזה של סקינים כמו מיינקראפט. הנה אלה הדברים. לה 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 לו לה לי. זה מצחיק, נכון? הנה רואים כמו הסקין הזה. ויש סקין שממש מצחיק את אח שלי, שזה זה. הוא אומר כל פעם, איך זה ששמן כזה יכול לנצח מלא אנשים ויכול לעוף בלי ליפול על הבטן. וזה מה שהוא תמיד אמר. ואפילו תראו, יש לו תחתונים, סקסי תחתונים. ואפשר לכוון את זה על כל מיני מצבים, כמו זה, שזה רגיל רק יותר קשה. ואפשר לעשות על עוד מצב, שזה ככה, כמו מיינקראפט, רק שאני לא כזה מציע את זה. רגע, עדיין לא בדקתי משהו.
תמיד הייתי מציע על מצב כזה. סטרטה. הנה, מה שאני עושה עכשיו זה סטרטה. טוב, רוצים אקשן? טוב, מה אכפת? בכל זאת אני אשמע אתכם. והדבר הזה זה החנות, הנשקים. קניתי את כל הדברים האלה מזמן, מה חשוב? אני מעדיף סקין אחר, שזה רגע סקין. בואו נחפש לי משהו טוב. אוקיי, אני אקח את זה. לא, כן. בעצם לא, יותר יתאים לו זה. אבל הצורה של השמרים לא מתאים, אז אפשר לצבוע אותם ולקשט להם את הראש. אבל זה לא איך שאתם בוחרים את הקישוט. אתם יכולים לבחור ולקנות. אוקיי. הנה אפשר לעשות ראש כזה אפשר לעשות למשל. רגע, חכו. תפסיק כבר, יש שומר מעצבן. הנה אפשר לעשות ראש כזה.